פונים לשירות הלקוחות של AutoDS בקלות ובמהירות. אז לפני שאנחנו נתחיל את הסרטון הזה, אני מאוד מאוד אשמח ועריך אם תירשמו לערוץ היוטיוב שלי, תלחצו על הפעמון על מנת לקבל את כל התכנים שלי לפני כולם, וכמובן תרסקו את כפתור הלייק, חברים. אוהב אתכם מאוד. אז שימו לב, בכל תוכנה כלשהי בעולם יש שירות לקוחות, בסדר? AutoDS לא ספק, שירות לקוחות חרוט על דגלם. איך אנחנו מגיעים לשירות הלקוחות באוטודס? בואו נראה את זה ביחד רגע, בסדר? חשוב לי להדגיש את הדבר הבא, אני מקליט את הסרטון היום ב-19 לדצמבר 2021, אני מקליט מלא מלא סרטונים עם אותה חולצה, כמו שאתם רואים, אז אני מקליט מלא, בסדר? מלא. עכשיו, היום ספציפית, זה יום ראשון, ועכשיו זה כבר קריסמס, ורוב העובדים באוטודס עכשיו בחופשה, בסדר? אז יש פחות צ'אט אונליין, יותר נכון צ'אט אונליין היום, נכון להיום אין, בגלל החגים, אבל יש עוד אופציות. בדרך כלל, אם אתם תרצו פשוט לקבל תמיכה, אתם לוחצים פה, ואז מופיע לכם סטארט צ'אט, ואז רשום אונליין, אתם תלחצו פה, ואז אתם תכתבו את הסיבת פנייה, כל אחד והסיבה שלו, להזמנה, ביטול, קייס, לא יודע, כל אחד והבעיה שלו, שהוא רוצה לפתור עם שירות הלקוחות. לאחר שלחצתם, מה שיקרה, יופיע לכם איזשהו שאלה כזאת, האם אתה רוצה נציג, או שטיפלנו בבעיה שלך. אם טיפלו בבעיה שלך כבר בבעיה שלכם, סליחה, באיזשהו מאמר, עם תשובות מוכנות מראש מעולה, אם לא הסתפקתם בזה ואתם רוצים מישהו בלייב, אתם תכתבו, לא, אני רוצה תמיכה אונליין, תוך כמה דקות, בערך 5, 7, 10 דקות, רבע שעה בגג, אני מגזים, בדרך כלל לי אישית, עד שעוזר, עד שסליחה, חוזר אליי מישהו משירות הלקוחות. זה לגבי הצ'אט לייב, בסדר? רוב שירות הלקוחות פה באנגלית, אבל כן, יש פה גם אנשים ישראלים, בסדר? לקהל הישראלי. צ'אט with a mentor, יש לכם פה אופציה של צ'אט ממש עם מנטור, שזה גם מגניב מאוד, ויש לכם פה help center. מה העניין פה עם ה-Help Center? כל חברה גדולה שמכבדת את עצמה, שמה Help Center, שמה באיזשהו מנוע חיפוש, שעוזר לנו להבין איך להשתמש ב-AutoDS. AutoDS כבר הכניסו לפה המון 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 מאמרים ודברים, שיכולים לעזור לכם לפתור את הבעיות מבלי לדבר עם שירות הלקוחות. בסדר? סתם, בואו נכתוב פה, סתם, אני רושם עכשיו, אלי. Express. ואז הוא רושם, how to get up, how to set up AliExpress dropshipping in AutoDS, 5 simple steps. Fulfill ב-AutoDS supported, נה. eBay solution, כאילו זה כל פעם ימצא לי את הכתבות ש-AutoDS ייצרו במיוחד בשבילנו, כדי שאנחנו נוכל לעשות איזה שלב אחרי שלב. שימו לב, בהרבה מאוד מקרים לא צריך בכלל מישהו בצ'אט, כי התשובות נמצאות פה בכתבות, פסיכיות, אני חייב להגיד שזה הרמה הכי גבוהה שיצא לראות בעולם היום לכתבות תוכן של מוניטור. לא יצא לראות דבר יותר טוב מזה, אני באמת אומר את זה. נגיד אני רושם עכשיו Amazon. How to update your Amazon auto ordering. How does AutoDS monitor the supplier? Fulfill by AutoDS. כאילו זה רשום כל כך הרבה מקרים. סתם, כאילו אני רושם פה קייס. כל כך הרבה דברים מופיעים לנו פה מול העיניים, וכל מוניטור גדול שמכבד את עצמו יוצר דבר כזה, אלו מכם שיותר טובים באנגלית יהיה לכם יותר קל, קצת יותר קשה לכם באנגלית, במקסימום תעשו translate, בסדר? עוד דבר, view my tickets, פה ניתן לראות את הטיקטים שפתחנו, ויש לנו open a ticket, אני רוצה להסביר לכם בכלל מה זה פתיחת טיקט. טוב, אנחנו עכשיו ניכנס, נראה מה זה טיקט. מעולה. פה שמים את האימייל שיחזרו אלינו, בסדר? ופה יש לנו את הבעיה. האם הבעיה קשורה למחיר או לניטור? האם הבעיה קשורה לאפלודר? בסדר? לשונית העלאת המוצרים. האם זה קשור ל-AutoDS Finder? האם זה קשור להזמנות אוטומטיות? לסטינג, זה הגדרות של אקאונט סטינג. האם זה קשור לפיימנט? לפולפיל ב-AutoDS? לאפיליאט, מי שרוצה למשוך אפיליאט? למשהו אחר? לנען API? יש הרבה מאוד מחלקות, ועל ידי זה שאתם פשוט שימו פה את האימייל, פה את הסוג בעיה שלכם, ופה תכתבו את הבעיה, ואם אתם תרצו גם תנו קבצים, אחרי זה תעשו סבמית, AutoDS יחזרו אליכם, בסדר? והם חוזרים לרוב די מהר. נכון היום בסדר, תקופת החגים זה קצת יותר לאט, אבל זה הגיוני לגמרי, לגמרי, לגמרי. אז חברים, ככה אנחנו משתמשים בשירות הלקוחות של AutoDS בצורה מאוד, מאוד, מאוד קלה, פשוטה ומהירה. אז אלו מכם שרוצים לקבל הנחה ל-AutoDS, הנחה של 10% לכל החיים, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לעקוב אחרי בעמוד האינסטגרם, ללחוץ על הלינק הבא, והלינק הבא יכול להוביל אתכם לכמה סוגי קורסים,
כמו למשל הקורס החינמי שלי. בקורס החינמי שלי מופיע קובץ, שבקובץ עצמו יש לינקים והנחות לכל המוניטורים בשוק, לכל התוכנות חקר שוק, לכל דבר שעולה היום כסף, או יכול אפילו לתת לכם כסף, יש קובץ שנותן לכם את הכל במחירים הרבה יותר אטרקטיביים, בגלל שזה אני, בגלל שאני דיברתי עם כל בעלי התוכנות האלה, וביקשתי מהם, תביאו לי את ההנחה הגדולה ביותר לתלמידים שלי, וזה מה שהם עשו. אז כל מי שרוצה להשתמש באוטודייס, לא לצאת פיירים, תירשמו לקורס החינמי שלי פשוט, ותקבלו את זה בחינם, גם את ההנחה וגם את הקורס. עכשיו, מי שמכם שרוצה לצאת מהיוטיוב ומהקורסים החינמיים וכבר הגיע למסקנה שוואלה, אני רוצה אותך לידור, אני רוצה אותך מנטור שלי, אני רוצה שתלמד אותי, אני רוצה את הקורס שלך, פשוט תלחצו פה, יהיה לכם פרטים מלאים על הקורס, המחיר פה הוא מזערי ומצחיק ביחס לערך שאתם מקבלים. אם זה הערך שאתם מקבלים בערוץ היוטיוב שלי בחינם, אז מה תקבלו פה בתשלום? פרטים מלאים על תוכנית המורה הפרטי שלי, מהפכנית, פשוט מהפכנית, אני לא אגיד לכם מה זה בכוונה כדי לסכן, כדי שתיכנסו. ויש לכם את הקורס החינמי, כמו שאמרתי עליו, הוא סוג של קורס בסיסי מאוד למסחר באיביי, למתחילים בעיקר, וקורס חקר שוק חינמי, שפשוט יעזור לכם לבצע חקר שוק בצורה הרבה יותר נוחה והגיונית, וקורס חקר שוק מלא בתשלום של 97 שקלים בלבד, נכון להיום. אני באמת עושה את הכל מהלב, ואני יודע שאתם שמים לב לזה, הכל פה באמת ברמה הכי גבוהה שיש. אז חברים, אני ממש ממש אשמח שתהיו תלמידים שלי. יהיה לי זכות, את הזכות ואת העונג ללמד אתכם. תודה רבה לכם על ההקשבה, אוהב אתכם מאוד.